אז אם כן, אנחנו ראינו בפרשת השבוע, בעניין של המרגלים, דבר מעניין. יצאו 12 מרגלים לדרך, והנה, 10 מהמרגלים, שהם ראו, שמעו, העריכו וטעמו אותו דבר כמו השני מרגלים האחרים, אבל לאלו היו מסקנות מסוימות, ואלה היו מסקנות בדיוק הפוכות. אז באמת נשאלת השאלה, למה אנשים שונים, הולכים באותו מקום, חווים את אותו חוויה כביכול, וכל אחד מגיע למסקנה אחרת. זאת אומרת, יש פה איזה עניין שהחושים הם קצת מטעתיים. אתה צריך לדעת שמה שאתה רואה זה לא תמיד האמת, מה שאתה שומע זה לא תמיד האמת, מה שאתה מריח זה לא תמיד האמת. איך אנחנו בעצם מתייחסים לעניין הזה, שאיך האדם בעצם יכול להגיע למסקנות נכונות ממה שהוא חש? חז"ל אומרים שחוש עולה בגימטריה 314. 314 זה הגימטריה ששם שדי. וידוע ששם שדי זה השם שבו הקדוש ברוך הוא אמר לעולמו די. בהתחלה הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, היה העולם הולך ומתרחב, עד שגער בו הקדוש ברוך הוא ואמר לו די. זאת אומרת שהשם הזה הוא בעצם סוד ההגבלה של דברים. הוא בעצם המעבר בין בחינת הרוחני לבחינת החומר. לכן הוא גם השם שבעצם יושב על היסוד. יסוד נקרא, היסוד הוא בחינת שם שדי, כי הוא מעביר בעצם מבחינת הטיפה שהיא רוחנית לבחינה של יצירת ולד, שזה משהו שיותר גשמי. גם השם הזה שמים אותו על המזוזות, מכיוון שאנחנו אומרים לרע, זהו עד כאן, תישאר ברחוב, לתוך הבית, אתה לא נכנס. בעצם הוא בא, הוא שם שהוא מגביל. עכשיו, ההגבלה שלו מתבטאת גם בעניין של המילוי שלו. שלוקח שם שדי וממלא אותו, השם שדי, שין, דלן, ביוד, אז השין יבלה ביוד נון, והדלן בלמד תף, והיוד בבב דלן. אז רק המילוי עצמו, שזה יוד נון, למד תף ובב דלן, עולה לנו 500. 500 זה ידוע, זה גימטריה פרו ורבו, וזה גם כן גימטריה של רנב עברי הנקבה פלוס רמח עברי הזכר שעולה 500, ולכן גם אנחנו מדליקים שתי נרות בשבת, נר פלוס נר עולה גם כן בחינה 500. של 500, שזה הבחינה שמרמדת על העניין של שלום בית. אז אם כן, יוצא פה שהתק הזה, שזה גימטריה 500, זה בעצם גם כן ניכר בצורה שבה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שבעצם בין רקיע לרקיע יש תק פרסאות. התק פרסאות האלה זה בעצם יוצא משם שדי, שהוא בעצם מגביל את העולם. ואם כן, מאחר ואנחנו מדברים עכשיו על חוש שהוא עולה בגימטריה 314 כמניין שם שדי, אז אם כן, בעצם זה כבר מגדיר את הצורה שבה החוש קולט. אתם יודעים שחושים הם בעצם פועלים על הרקע הנגדי שלהם. למשל חוש הראייה, עליו נאמר, לית נאורה אלא הוא נאורה דעין מגוח השוחה. אין גילוי לאור, אלא אם כן, האור הזה הוא מתגלה מתוך חושש. אדם ילך עם נר בצהריים, חז"ל אומרים, שרגה בתיהרה מי מהנה. הנר בצהריים הוא לא יכול להנות אף אחד, אבל אם הנר הזה יהיה בתוך מערה חשוכה, אז הוא יאיר עד למרחוק. אותו דבר, מעניין, יש לי תלמיד שהוא, יש לו בית ספר לליקויי למידה. כמו שהיה איזה קבוצה של ילדים שהיה להם איזה ליקויי למידה שהם לא, בכיתה לא שומעים, אבל ילדים מאוד אינטליגנטיים, ילדים מאוד חכמים, לא הבינו מדוע הם לא מצליחים לקלוט את הנאמר בכיתה. עד שבניסוי פשוט גילו שהילדים האלה פשוט נולדו עם רעש גבוה באוזן. זאת אומרת, רעש רקע גבוה באוזן, ופשוט בכיתה מאוד קשה להם לקלוט, בגלל שהרעש הוא חזק. זאת אומרת, אם הילדים האלה קוראים, אז הם קוראים ומבינים היטב, אבל שהם צריכים לשמוע ולהתרכז בשמיעה, זה כבר קשה להם מאוד. לכן, ילדים כאלה שיודעים את הבעיה שלהם, יש אפשרות לטפל. אז שוב, שמיעה, קל לשמוע כשהרקע הוא שקט. אתם יודעים, ורקעים הם משתנים מאוד. גם פעמים שנדמה לנו ששקט, גם פה עכשיו למשל, אם יש את הרעש של אם היה פה מעברר, רעש של מזגן, רעש של קומקום, יכול להיות איזה רעש רקע שיפריע. הרבה פעמים אנחנו עושים דבר כזה ש... למשל, אני מספר בדיחה באיזה שיעור,
אני לוקח צחוק משיעור אחר ושם שם, לא להעליב את הרע, הוא מספר בדיחה ואף אחד לא צוחק, אז מדליקים צחוק במקום אחר. אבל אם הרקע במקום ההוא לא שווה לרקע במקום הזה, ירגישו שזה הדבקה. לכן אנחנו עם הטכנולוגיה יכולים לקחת רקע של השיעור הזה ולהדביק עליו ולצחוק משיעור אחר ואף אחד לא ישים לב. היום בבית משפט דיסקים הם לא קבילים למקרים של האזנות, לא קבילים משום שיודעים שאנשים יכולים לעשות, לחתוך ולהדביק, אף אחד לא ישים לב שזה נעשה משום שאפשר עם הרקעים לעשות את זה בצורה כזו מקצועית שאף אחד לעולם לא ישים לב. זאת אומרת, מה שאני אומר, גם כן השמיעה חייבת להיות על רקע מסוים. אם היה פה עכשיו בינינו איזה מוזיקה טרנס, אף אחד לא יכול לשמוע אותי. ואותו דבר ריח, ריח חייב להיות על בסיס, שאם יש ריח ניטרלי באוויר, ואדם יריח ריח טוב, אז הוא יעריך את זה. אם יהיה מסריח, הוא לא יוכל להעריך את הריח הטוב שהוא מריח. זאת אומרת, זה חייב להיות תמיד על בסיס של ניגוד מסוים, שבו יהיה אפשר בעצם לקלוט את אותו חוש. זאת אומרת, החוש עובד על ניגודיות, זה בעצם גם כן, כל התפיסה שלנו היא עובדת בצורה כזו. אם אני אגיד לך להסתכל על קיר לבן, אתה ישר תחפש את הגבולות של הקיר. אם לא תמצא גבולות והקיר כולו לבן, ללא שום צבעים אחרים, אתה לא תבין מה שאתה רואה. אתה תאבד את כל הממד של עומק, בגלל שהעומק הוא נוצר על ידי השילוב הזה בין צבעים. ככה בעצם זה כל התפיסה שלנו. גם התפיסה השכלית שלנו היא כזו. זאת אומרת, תסתכלו שעם ישראל הוא בעצם נוצר על הרקע של לבן. זאת אומרת, יעקב יורד לביתו של לבן. לבן הוא אנטיתזה גמורה ליעקב, הוא אדם של כשפים, אדם של כל מיני שקרים ורמיות. ואילו יעקב הוא איש האמת, הוא איש שדבוק בקדוש ברוך הוא. על הרקע הזה מתפתח עם ישראל, הוא לוקח מלבן את הבנות שלו, ועל הרקע של לבן הוא בעצם בונה ומקים את עם ישראל. אחר כך עם ישראל יורד למצרים. עוד פעם, אנטיתזה גמורה לדרישה האלוהית מהעם ישראל, לעומת מה שמצרים נמצאים בממתת שערי תומה עם כל החרטומים וכל הקשפנים שיש שם, ממש אנטיתזה לכל מציאות העם הזה. ושעם ישראל יוצא ממצרים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו ציוויים לא להתנהג כמו מצרים ולא להתנהג כמו את כנעת שאנחנו הולכים עכשיו להתיישב בה, משום שאלה בעצם מהווים את האנטיתזה לעם שצריך להיווצר. וכך בעצם כל התפיסה שלנו היא תפיסה כזו, גם אותיות התורה. אותיות התורה זה אותיות שחורות שבנויות על קלף לבן, ואם הקלף היה שחור, אז לא הייתי מבין מה שאני רואה, וגם הרווח צריך להיות בין אות לאות בצורה כזו שיהיה מוקף האות, ואם אות נוגעת באות, הרי בעצם האות הזו, כל הספר תורה הוא פסול. ומזה בעצם נבין שכל המרחב הוא כזה, המרחב שכל אטום ידוע שהוא בנוי מאלקטרונים ופרוטונים וגרעין באמצע. אם אתה תיקח את הגרעין ותגדיל אותו לגודל של, באופן תיאורטי, של נקודה, אז האלקטרון הכי קרוב יהיה, לא יודע, כמה עשרות קומות מעליו. ובעצם כל המרחב של האטום הוא ריק, 99.99% זה ריק גמור, באופן שכתוב בספרים שאם כל האלקטרונים היו קורסים לתוך הגרעין, בעצם היה כל העולם כולו, כל היקום, לא כל היקום, כל כדור הארץ, הייתי יכול להכניס בתוך אצבעון. ובעצם הכלום פה הוא יותר ניכר מהיש. אם תסתכל גם כן על המרחב של הגלקסיות, המרחק בין כוכב לכוכב הוא אסטרונומי. הכוכבים הכי קרובים בינינו, חוץ ממערכת השמש, זה 80 שנות טיסה מפה. זאת אומרת, זה מרחקים עצומים, זה לא, ורוב החלל הוא בעצם ריק, אני יודע, כל מיני רסיסי כוכבים שמסתובבים קצת, אבל בעיקרון, גם החלל כולו הוא רובו ריק. לכן בעצם אנחנו צריכים להבין שהריק ויכולת לתנועה של החומר, היא גם כן מהווה איזשהו דבר שצריך להתייחס אליו בהבנה של המציאות. כי אם הדבר לא יכול לזוז, כמו חור שחור שיש בחלל, אז החור שחור הוא בכלל כבר מפסיק להתנהג כמו חומר, מכיוון שהוא, כוח הגרביטציה שלו הוא כל כך חזק שאפילו אור לא יכול לצאת משם. אז בעצם החומר נמדד על היכולת התנועה שלו. ברגע שהחומר הוא מאבד את יכולת התנועה שלו, הוא בעצם נהפך בחזרה לעין, וכל קיומו הוא דווקא בכוח התנועה שלו. וזה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא מהווה
בכל רגע את הבריאה, אותו אנרגיה עצומה שהוא הכניס בתוך החומר, שבעצם נותן לו את היכולת לזוז ולזוז ולזוז בלי סוף. כי אלקטרון של אטום זז במהירות של 50 אלף קילומטר לשנייה. זאת אומרת, את כל הכדור הארץ הוא מקיף בשנייה, בפחות משנייה. זאת אומרת, זה מהירות עצומה לחלקי כזה קטן. זאת אומרת, ומהדבר הזה בעצם גם כן נבין איך אנחנו בעצם בנויים בשורש. אומרת הגמרא שמעשה יש עצם קטן בגוף האדם, שהעצם הזה נקרא עצם הלוז. והעצם הזה הוא למעשה השורש של כל החושים. והעצם הזו, יש שאלה איפה היא נמצאת. יש כאלה שאומרים שהיא נמצאת פה, בחוליות C, בדיוק במקום שאם אתה יושב זה קצת בולט. כך אומר הרמ"א יפנו. יש שאומרים שזה בעצם העצם של עצם הזנב. הרמ"א יפנו מסביר, שניהם נכונים. למה? משום שכאשר הקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, אז הייתה חווה אחורה אצלו. בנויה אחור באחור. אבל היא הייתה מהחזה ולמטה. וכאשר הקדוש ברוך הוא ניסר את אדם וחווה, אז העצם לוז שלה הייתה בדיוק מול עצם הזנב שלו. ולכן אצלו בעצם הזנב נשאר הרשימו הוא של העצם לוז שלה, והעצם לוז המקורית שלו זה העצם לוז הזו, ולכן שתיהם נכונים, גם זה וגם זה, ויש הסוברים ככה, ויש הסוברים ככה. יש כאלה אחרי הבדלה, שמים קצת פה, יש כאלה שופכים את כל הקוס, אבל מה העניין? למה כל כך מקפידים על העצם לוז הזו במוצאי שבת? הגמרא אומרת שהעצם הזו היא הסעודה היחידה שהיא נהנית ממנה, זה למעשה הסעודה של מוצאי שבת, סעודה רביעית. בא הרמ"א יפנו ואומר, מה הולך פה? איך זה יכול להיות הדבר הזה? הרי לא ייתכן לומר שסעודת מוצא שבת היא חשובה מסעודות השבת עצמם. האם אתה יכול לבוא ולומר שהעצם הזו נהנית לי מסעודת שבת, מסעודת מוצא שבת, ולא תהנה מסעודת שבת? כל שכן, אם היא נהנית מסעודת מוצא שבת, בוודאי ובוודאי שהיא נהנית גם כן מסעודות שבת. אלא מה זה בא להפוך? כן, משמה חזל באו והרחיבו את העניין שהעצם הזו נהנית רק מסעודה של מוצא שבת. זה בא להפוקה סעודת חול. זאת אומרת שהיא נהנית מסעודות שבת, אבל מסעודות החול היא לא נהנית משום סעודה, חוץ מסעודה רביעית שהיא סעודה שנמצאת בימי החול. סעודת מוצא שבת היא בעצם סעודה שבה אני רוצה להעביר את הקדושה של יום השבת לכל סעודות החול. כמו שאני עושה בתפילת ערבית של מוצא שבת, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו קונה עלינו, מעשה ידינו קונהו, אני בעצם מעביר את כל קדושת השבת אל ימות החול על ידי הפסוק הזה, ויש בזה כוונות נשגבות שהרי לימה אותנו איך בוינועם מעבירים את השפע מהצילות לבריאה בוינועם, אחר כך אדוני אלוהינו עלינו מבריאה ליצירה, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו קוננה עלינו, זה מיצירה לעשייה, ומעשה ידינו קוננהו שוב מבריאה לעשייה. זאת אומרת, אני מעביר עכשיו את כל הקדושה של שבת אל כל העולמות. ואילו על ידי הסעודה הרביעית, אני מעביר את החיצוניות, לא את הפנימיות, החיצון, שזה מעשה של שבת אל תוך ימות החול. עכשיו, אם כן, אז הוא אומר, מה העניין, מה בא הגמרא ללמד? הגמרא בא ללמד ככה, הרי אדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, מתי הוא אכל את זה? הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע ביום שישי. זה היה ערב שבת, אבל זה היה עדיין חול, זה לא היה בכניסת שבת. זה היה עדיין חול. וכיוון שזה היה בחול, והעצם הזו לא נהנית מסעודות חול, אז יוצא שעצם הלוז לא נהנתה מאכילת עץ הדעת. ומאחר והיא לא חטאה, אז גם כן בגזירת מיטה לא תופסת בה. וכיוון שגזירת מיטה לא תופסת בה, היא היחידה שנשארת חיה מכל הגוף. אז זה הפלא. יוצא פה שכל סוד חושי האדם מרוכזים באותו עצם הלוז, שהיא למעשה אותו עצם נצחית שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יוריד עליה טל תחייה, שזה שם קדוש שנקרא שם כף וו
זין וב, שעולה בגימטריה טל, שהוא השם שאחראי על הקמת מתי ישראל מן הקברות, זה ייפול על העצם הזו, שהעצם הזו אי אפשר לשבור אותה לא עם קורנס ולא עם פטיש, ואי אפשר לשרוף אותה, היא תמיד נשארת. בעצם הזו יש בה מבנה מאוד מאוד מיוחד, כמבנה של עכביש עליה, של נימי דם דקים, ובהמשך ננסה להבין למה המדרש מספר לנו שזה מבנה עכביש, מדוע אנחנו צריכים לחבר את זה לאיזשהו חייל, יצור שאנחנו צריכים לפנות אותו מהבית ביום שישי, ומה העניין להשוות את העצם לוז דווקא לעניין של העכביש. כל גלגול הוא לא ממש אותו דבר כמו השני. יש מציאויות מסוימות שגלגול הוא ממש העתק של הגלגול הקודם, וזה במקרים די נדירים. למשל יבם, בן יבמה, הוא ממש גלגול של האח המת. אבל זה מקרה נדיר. כל יתר הגלגולים זה למעשה ניצוצות מפה, ניצוצות משם, ולמעשה תמיד יש איזה משהו שהוא חידוש, שהוא יצטרך לקום בתחת המתים עם הדבר הזה. לגבי השאלה, למשל, בבן יבם, מה שהזכירו פה, אם כן, מי יקום בגלגול, בתחת המתים? הגלגול הזה או הגלגול הזה? אז יש בעצם מחלוקת בספר הזוהר. ספר הזוהר מביא שם את הדעה של ספר שנקרא ספר חנוך, שהוא ספר שקודם לספר הזוהר, שהוא שייך לספר של חנוך שנהפך להיות מלאך מתת. ושם הספר חנוך אומר שיש לנו מצב כזה של גלגול מושלם, יקום רק אותו אחד שתיקן. השני שלא תיקן לא יקום, והוא נותן לזה דוגמה שם את העניין של רבי עקיבא. רבי עקיבא שבכה, צחק וירה כשראה את אשת טורנוס רופוס. אז שואלים למה הוא בכה. הגמרא אומרת שם שהוא בכה משום שהוא בכה על איישופרה דבעלה בערה. הוא בכה על היופי הזה שעומד לבלוט באפר. שואלים מפרשים, וכי רבי עקיבא יבכה על יופי של אישה שיבלה באפר? זה מדרגתו? בוודאי שלא. אז מה הוא כן בכה? אלא רבי עקיבא הוא גלגול של זמרי בן סלו. ואילו היא, אשת תורנוס רופוס, היא בעצם גלגול של כוזבי בצור. הוא ראה שזמרי בן סלו לא עמד בפיתוי של כוזבי בצור ונפל. ואילו הוא עומד, אז הוא בכה על אי שופרה, על היופי של זמרי בן סלו, שהיה נשיא רושבת השימוני, שלא יקום בתחיית המתים ושהוא כן יקום. על זה הוא בכה. זאת אומרת, הנה דוגמה. אבל בא הספר הזוהר, והוא חולק על הדבר הזה, זה שם הסבא דה משפטים, והוא אומר, שני הגופות יקומו בתחיית המתים. אם כן, איך יקומו שניהם? ממה יקום הגוף שלא תיקן? אז הוא מסביר ככה, שהאח מתחתן עם אשתו הפעם הראשונה, בליל הכלולות הוא נותן בה מה שיקרא רוחה נשדה בבעלה, כוח, רוח, שהוא מכניס בתוך האישה, וזה נשאר באישה, ומהכוח הזה האישה צריכה ללדת בנים. זה סך כל הבנים שעתידים ללדת ממנה, מרוכזים באותו רוחה דשדה בבעלה. לכן האיחוד של ליל הכלולות הוא מאוד חשוב. עכשיו, אם הוא מת בלי ילדים, הרוח הזה לא מוצא, הוא נמצא שם. עכשיו אגב, אם היא עכשיו מתחתנת עם מישהו אחר, אותו אלמנה, אז הרוח הזה יכול להזיק לחדש, לבעל החדש, יכול גם להרוג אותו. לכן יש תיקון אלמנה, עושים תיקון לאלמנה, ומקשים מהרוח הזה שיצא יפה, ולא יפריע לאלמנה בזיווג החדש שלה. אבל ברגע שבא עליה עכשיו יבמה, שזה האח של הנפטר, אז הוא יוצא, אותו רוח יוצאת, והיא, אותו הרוח, היא בעצם תהיה אותו בחינת נשמה, בשביל הגוף של האח הנפטר בלא ילדים. לכן שניהם יקומו, זה יקום בנשמה העיקרית, והוא יקום באותה רוחה נשדה בבעלה, שזה לא נשמה עיקרית. טוב, כמובן שיש גם להגיד שיש כל מיני ניצוצי נשמות שיתאחדו לבחינה אחת, יכול להיות שבהתחלה כולם יקומו, אבל אחר כך יהיה איזה מיזוג בין קבוצות נשמות, אבל זה נחכה עד שיבוא המשיח ויסביר את העניינים האלה. בכל אופן, לעניין שלנו, מדוע כתוב על עצם הלוז שיש עליה עניין של קורי עכביש, נימים של קורי עכביש? קודם כל זה מראה על החיות, ברגע שיש דם שם, אז זה מראה על זה שהדבר הזה עדיין חי, ויש לו עדיין איזשהו מטאבוליזם עם הסביבה. אבל
אני שאלתי למה דווקא הכביש, מה העניין של הכביש? הכביש הרי ידוע שכל יום שישי כותב את זה, השולחן ערוך כותב את זה, וכותב את זה הבן איש חי, שביום שישי לפני חצות, כך כותב כף החיים, טוב לבעל לפנות את קורי הכביש מהפינות, וזה טוב לשלום בית. חשבתי על דרך האפשר, מה זה קשור לשלום בית? אלא אמרתי, איפה בעצם יש קורי הכביש? תחשיבו רואים, קורי הכביש בדרך כלל יש במקום שלא עוברים שם, אין תנועה שם. תלך לבית שלא גרו שם כמה זמן, או למחסן שלא, שכזה, תפתח את הדלת, נפתח כזה, בכל כזה, והכל מלא קורים של הכביש. מקום שלא עברו שם, יש קורי הכביש. אני זוכר פעם, נכנסתי, הייתי באיזה אי באוקינאווה, קיצור, רציתי לעבור לחוף הים בין שני קקטוסים כאלה. אז אני ככה עובר, פתאום אני מריש על הפנים, כאילו נמרח לי קורים של הכביש, אבל הרגשתי שכל קור זה קור. אני מסתכל ככה למעלה, אני רואה איזה הכביש כזה בגודל של יד יורד עליי, שזה אחד הפעמים האחרים שצרחתי מרוב פחד, ככה, פשוט עברתי שם, שלא יתיישב לי על הראש הקור הזה, הכביש הזה. אגב, הקורים של הכביש זה גם מעניין, קור של הכביש הוא מאוד דק, אבל יקחו פלדה באותו אובי, הקור של הכביש פי אלף יותר חזק. אם יקחו קורי הכביש באובי של חבל, של ילד שקופץ, ילדים שקופץ בחבל, הוא יכול למשוך אונייה. זה כוח, זה החוט הזה הוא כל כך עוצמתי. ואז אתה רואה שהכביש הזה, נגיד, איזה יצור שהוא הרבה יותר חזק ממנו, נתקע שם בקורים, ככה נתפה שם, הוא מיד בא, תיק, עוטף אותו עם הקורים האלה. עכשיו, בשביל מה הוא עוטף אותו עם הקורים? זה שקורי הכביש זה חומר אנטיביוטי מדרגה ראשונה. הוא רוצה עכשיו לאכול אחר כך ג'וק שיהיה טרי, הוא לא רוצה שהוא יתייבש לו בשמש, הוא שם סביבו את הקורים האלה וזה נשאר עסיסי, וכן, זה ממש שימורים, הוא עושה לו שימורים לאכול מתי שהוא צריך. אגב, כתוב בהלכה, זה רק מראה את העוצמה של זה, למשל אדם נופל בשבת ונחתך ויורד לו דם, מה הפטנט הכי טוב לעצור את הדם? לשים קורים של הכביש על אותו מקום, זה גם עוצר דם וגם מחתם מצוין. ויש שאלה האם בשבת מותר לשים את הקורי הכביש בפצע או לא, זה רק מראה כמה שחזל התייחסו לדבר הזה בתור תרופה, יש לו כוח לאותו קור גם להיות אנטיביוטי וגם להיות עוצר דם. אם כן, למה צריכים להוריד את הכבישים מהקירות ואת הקורי הכביש מהקירות בערב שבת? חשבתי ככה, בית הוא צריך להיות בית תוסס. אם יש שלום בית, אז יש שם שמחה בבית, יש תנועה, יש אקשן, כל שם לא זז, זה מראה שהבית הזה הוא לקראת התפוררות. אבל שלום בית זה מראה שהבית הוא נמצא בערך. עכשיו, קורי הכביש זה מראה איזשהו קיבעון, מראה איזשהו עצירה של המהלך. ולכן להראות שהבית הזה הוא לא מהבתים האלה ששום דבר לא זה שם, יש מצווה להוזיז את הקורים האלה, להראות שבבית הזה כן יש חיות, כן יש תנועה, כמו שצריך להיות בבית של שלום בית. אבל מה העניין שהעצם לוז מרושטת כמו הכביש? יכולנו להגיד שהיא מרושטת כמו שרח, אני יודע מה, אלים ששרח. למה דווקא לקחת איזשהו יצור נתעב כזה? כן, אגב, אמרתי, למה הוא נקרא הכביש? כי כביכול, קורי הכביש כביכול מעכבים את האיש, מהשלום בית, זה עיכוב איש. הכביש מעכב איש, אז אנחנו לא רוצים שיהיה עיכוב איש, ואנחנו מוצאים את הכביש הזה. אז מה העניין שהעצם לוז היא מרושטת בקורי הכביש? הרבה זמן חשבתי על זה. אני חושב שהסתכלתי על הסוגיה הזו כבר לפני כמה שנים, למה הכביש? לא הבנתי את זה. עכשיו, לאחרונה שהכנתי את השיעור הזה, ישבתי אצלי במשרד ועשיתי את השיעור, ועוד פעם התקעתי בקושיה. פתאום אני שומע צרחה מהבית. קפצתי, ממש ניבלתי. המשרד והבית ככה קרובים אחד לשני, יש מסדרון קטן ביניהם. אני רץ הבית, חשבתי ילד נחנק או מישהו נכווה או קרה משהו, אני רואה את אשתי במטבח עם הילד, עושה לי ככה. אני כשר הבנתי, יום לפני כן ראיתי ג'וק גדול הולך שם בזה, ואשתי שורה ג'וק, זה כמו שאני אראה אריה, זה משהו באותו סדר גודל.
וקיצור, אם אני עכשיו לא מטפל בג'וק, אף אחד לא נכנס למטבח. זה הדביק לי גם את הבנות שלי בפחד הזה. עזרתי כגבר חלצאי, הוצאתי את הנעל ויצאתי למרדף אחרי הג'וק. טוב, באמת פתחתי, מצאתי אותו בארון, הקטתי אותו נפש, היה ג'וק באמת גדול, אבל אחרי שהרקתי אותו, פתאום אתה יודע, אחרי שאתה רואה ג'וק, הוא נהיה קטן כזה. אז אני אומר, תגיד לי, מזה את מפחדת? היא אומרת לי, חכם, תראו אותו שהוא חי, איזה גדול הוא. ואז הבנתי. הקביש, אתה רואה אותו, מה קורה לו? נהיה כלום. הרי הקביש בכלל זה כלום. כל הוונטה שלו זה כלום. יש לו רגליים גדולות, אבל תכלס, מסה אין לו בכלל. הוא גוף קטן כזה עם רגליים גדולות, שולט לו על המרחב הקורי שלו, בגלל שנתפסים בקורים, וישר עושה ככה, אבל באמת הוא כלום. יש ביניהם כאלה עם ערס מאוד חזק, אבל מבחינת מסה, הם כלום. בטוח שאתה הורג אותו, אופ, הוא נתפס. ולכן אולי, ככה נראה לפי עניות דעתי, חז"ל המשילו את זה דווקא לעכביש. כי באמת, העצם הזו היא נקראת בתואל רמאה. ככה היא נקראת בזוהר הקדוש. היא עצם מרמה, למה? מהעצם הזו יגדלו כל החושים. תכף נראה גם כן למה שכתוב ביעקב אבינו, אולם לוז שמאיר לראשונה, מה חז"ל בעצם, מה התורה בעצם באה לרמוז לנו פה על הדבר הזה, מה העניין? בכל אופן, אז מהעצם הזו עומד לגדול עכשיו בן אדם, גם בתחילת המתים, אבל לא רק בתחילת המתים, גם כשהאדם נוצר בבטן אמו, העצם הראשונה שנוצרת זה העצם לוז הזו. זה השורש של העיסה. זה ההתחלה שממנו, זאת אומרת, העצם הראשונה שנגלית זה זה, ועל זה נבנה בעצם כל האדם. זה בעצם המנוע, ראש המנוע של כל חושי האדם. שם מרוכז בעצם כל מה שהאדם רואה, כל מה שאדם שומע, כל מה שאדם מריח, שזה בעצם כל התפיסה המרחבית שלו, כל התפיסה שלו מהסביבה, פנימה, בלי זה, בלי חושים, האדם הוא לא אדם. אם אדם הוא לא שומע, לא רואה, לא מריח, לא שם, הוא צמח, הוא לא בן אדם. זאת אומרת, צריך שהאדם יחווה את הסביבה, ובזה הוא מגלה את חיותו. לא בזה שהוא גודל וצומח, וצומח יש גם צמחים. האדם אבל בעצם בחושים שלו ניכר שהוא אדם ולא בכוח הצמיחה שלו. ולכן החוש הוא משקר. הוא מנופח, הוא רואה את הסביבה בצורה כזו שהוא לא מכיר בעובדה שבתוך כל דבר יש את הכוח הפועל בנפעל. זאת אומרת, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אבל להבדיל ממה שכל יצרן, כל נגר, כל פסל, שהוא עושה פסל, עושה איזה שולחן, גמר לעשות את השולחן, זהו, הוא מוכר את השולחן, הוא לא צריך לחיות יותר את השולחן. והקדוש ברוך הוא ברגע שהוא ברא את העולם, הוא בטובו, מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, הוא לא עזר את הבריאה שלו. הקדוש ברוך הוא זה הכל. כל דבר זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא. כל הבריאה הזו זה חלק מהקדוש ברוך הוא. וזה לא רק שזה חלק מהקדוש ברוך הוא, זה הכל אחדות אחת נפלאה. אלא שאנחנו בעינינו הגשמיות, אנחנו נדמה לנו שיש פה שניות, אבל בעצם זה הכל אחדות אחת. ובעצם כל אדם צריך לראות בכל דבר ודבר את הכוח הפועל בנפעל. זה תכלית האדם מישראל. כל דבר שהוא רואה, כל דבר שהוא שומע, כל דבר שהוא מריח, הכל בעצם לחוות את השם יתברך בתוך הדבר הזה. זה קשה מאוד. זאת אומרת, אתה צריך לראות, הראייה שלך היא על מנת לייחד שמו בעולם. לא הסתכלת על משהו שזה לא בשביל לייחד שמו בדבר בעולם, סטית מהדרך. שמעת משהו שהוא כביכול נגד התורה, לא מייחד את השם יתברך בעולם על ידי השמיעה הזו, סטית. הרחת משהו לא בסדר, סטית. כל החושים בעצם ניתנו לך כדי שאתה תכיר ותחוש את הכוח הפועל בנפעל ולא תתייחס להבלות העולם הזה. לכן כאשר האדם קורא קריאת שמע, אנחנו שמים את האצבעות על העיניים, כי יכול אומרים, אנחנו לא רוצים עכשיו להתייחס לעולם הזה שהוא משקר, מכיוון שזה יכול להטעות אותנו בעצם בעבודת השם שלנו. ולכן שמע זה ראשי תיבות שאו,
מרום עיניכם. והתכלית היא לחבר את חוש השמיעה עם חוש הראייה, כמו שכתוב במתן תורה, בכל העם רואים את הקולות. אתה מגיע למצב של ראיית הקולות, ובזה אתה מגיע לדרגה הרבה יותר גבוהה, מכיוון שהשמיעה היא התובנה הפנימית של הדבר. ואם אתה רואה עם התובנה הפנימית של הדבר, הרי אתה מסתכל על הכוח הפועל בנפעל, ולא מתייחס לניפוח שהעולם הזה מראה לך. החושים של האדם הם מחולקים בצורה מעניינת. יש לנו בעצם את השלושה חושים העיקריים, שזה ראייה, שמיעה וריח, שזה בחלק העליון של הפנים. דיברנו על זה בעבר, שהפנים בעצם דומים למנורה התאורה, הפה זה הקנה המרכזי, החותם, איבר אחד עם שתי חורים ושתי הקנים משתי הצדדים, שתי העיניים עוד שתי קנים ושתי האוזניים עוד שתי קנים, והרי יש לנו פה שבע קנים, שהשבע קנים האלה מופעלים על ידי שמן זית זך קטית למור, שזה סוד הדעת הפנימית של האדם, והאדם צריך שחוץ מהקנים האלה שידלקו, בעצם יש מה שנקרא זיו הפנים. מה זה זיו הפנים? אז למעשה השבעה לקווים האלה שיש לנו בפנים, זה בעצם מחולק, הפה זה כנגד המלכות, אחר כך יש לנו את החותם, שתי האוזניים ושני העיניים. השתי העיניים יהיה כנגד חסד וגבורה, נצח ועוד, ופה בעצם יש לנו את התפארת, שהיא בעצם תפארת ביסוד. ויש את המלכות. זאת אומרת, יש לנו פה בחינה של שבע נקבים, ועכשיו, מעל השבע נקבים האלה, צריך שימשול בעצם החוכמה, בינה ודעת. כי אם אותם נקבים חשים, ואין מעליהם חוכמה, בינה ודעת, שבעצם יהיו מסוגלים לשפוט מה שרואים, או כל אחד בעניין שלו, הרי כל אחד הולך לכיוון אחר. תיקחו שני אנשים, תוליכו אותם ברחוב. בסוף הרחוב נשאר כל אחד, מה ראית? כל אחד ראה משהו אחר. זה הסתכל על החנויות ראווה, וזה הסתכל על צורת הבניינים, וכל אחד הסתכל על האנשים שהולכים, כל אחד מסתכל משהו אחר. בסוף הרחוב נשאר אותו, מה ראית? כל אחד ראה משהו אחר. למה? החוכמה, בינה ודעת שלו, נתנו לו הוראות, כל אחד מה לראות. וככל שהבחינה הזו יותר זקה וצלולה, החושים עצמם יותר זקים וסולים. ואז בעצם האדם נהיה אדם מואר, כמו משה רבנו, שכתוב עליו, כי קרן אור פניו, והאור נהפך להיות לאור. אז איך בעצם הקרינה הזו באה? יוד זה סוד החוכמה. בכל מקום יוד זה חוכמה, כי יוד זה עוד קטנה, יוד זה מרמז על ביטול. והאות זין זה סוד הבינה. למה? כי היא בעצם יושבת, הבינה יושבת מעל השבע ספירות בניין, חסד גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, ולכן הזין מרמזת על הבינה, וגם יש 50 שערי בינה, שזה בעצם שבע בחינות, שכל אחד כלול משבע, הרי 49, והשער הכולל, שזה בחינה 50, והעוד בב, זה בעצם דעת, שזה בחינת המשרת. זה שזיו הפנים בעצם משלים את הנקבים לבחינה של 10 ספירות. יפה. אז יוצא פה עכשיו, אם כן, זה יוצא לנו פה בחינה של קומה שלמה. הזיו של הפנים משלים את השבע ספירות האלה. עכשיו, אם נסתכלים עכשיו על בחינת החושים, אז בוא נראה שהראייה, השמיעה והריח, אלה הם חושים שבעצם חושים רוחניים. יש חושים שהם יותר גשמיים, שזה בחינת טעם ומישוש. עכשיו מה שמעניין מהפה, שזה המלכות, בעצם יוצאים שתי בחינות, יוצא דיבור וטעם. עכשיו בעצם הסיבה לכך, בגלל שהפה הוא הבחינה הכי נמוכה, ההבל בו הוא הכי ניכר, הגשמיות בו היא הכי חזקה, אז בעצם הוא סוף הרוחניות ותחילת הגשמיות. לכן מבחינת היותו סוף הרוחניות יוצא ממנו הדיבור, שבעצם הדיבור הוא מגשם את המחשבות שלך. ומבחינת היותו הבחינה הגשמית, יש בו חוש הטעם, שחוש הטעם אתה כבר צריך להכניס את הדבר לתוך הפה פנימה,
כמו המישוש שאתה צריך לגעת בו, מה שאין כן בריאה, אתה יכול לראות מרחוק, אתה יכול לשמוע מרחוק, אתה יכול להריח מרחוק, מה שאין כן בשני החושים האלה של טעם ומישוש, אתה צריך להיכנס לתוכך כדי שתחוש אותם. אז יוצא ששתי האלה, הטעם והמישוש, הם בעצם גשמים, כאשר הדיבור הוא בעצם מהווה את הקנה האמצעי, את האמצע שבין הרוחניים לבין הגשמים, בעצם תפקידו להוציא את הרוחני מן הכוח אל הפועל. זה בעצם המהלך, זה הפה יוצא פה באיזשהו מהלך האמצע של הבחינות. עכשיו, כל האצבעות שלנו, גם ככל אחד בא לשרת את אחד החושים. דיינו, הגודל הוא בא לשרת את הפה. אם רוצים לנקות את השפם, אז מנקים אותו עם האגודל, הוא בא לשרת את השפם. את השפם ואת הפה. אחר כך האצבע הזו אין כמוה מלחטט באף. והאצבע הזו היא בעצם, האצבע הכי ארוכה, אז קל איתה לגרד, והיא בעצם האצבע העיקרית שמגרדת. האצבע הזו, הקמיצה, היא בעצם תפקידה לנקות את הדמעות מהעין. ככה אנחנו עובדים עם הדבר הזה. זה האצבע הזו, והאצבע הזו היחידה שיכולה להיכנס לתוך האוזן ולנקות אותו. יוצא שכל אחד מהאצבעות היא בעצם נבראה, כך יותר מדרש תלפיות, נבראה בשביל לתקן איזה חוש ולשרת אותו. אחר כך תסתכלו דבר מעניין. על עבודה זרה, כאומר הכתוב, אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון. לא ראינו בשום מקום שהבא התורה ומייחסת לקדוש ברוך הוא טעם או מישוש. דיינו, ויר השם יש, וישמע השם יש, וירח השם את ריח הניחוח יש. לא ראינו שהקדוש ברוך הוא טעם מן הקורבן, ולא ראינו שהקדוש ברוך הוא מישש. ויותר מזה, כאשר צריכים לגוע באיזה נביא, למשל כמו שקרה עם אברהם אבינו, אברהם אבינו רצה לשחוט את יצחק, והרי הוא שלח מלאך, אל תעש לו מאומה. והוא אומר לו, מאומה, למה? כי הוא רוצה לעשות לו מומה, לעשות לו מום. והוא עשה לו מום. שלח אותו 3 שנים אחרי זה להתרפות בגן עדן. ולמה צריך לשלוח שם מלאך? למה הקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו? כי המלאך היה צריך לתפוס לו את היד שלא יעשה את השחיטה. ולקדוש ברוך הוא לא מייחסים מישוש, אלא פה מייחסים למלאך ולא לקדוש ברוך הוא. כי מישוש וטעם זה כוחות גשמיים, ולכן לקדוש ברוך הוא בתורה לא תמצא ייחוס לכל גשמיים. גם הראייה, שמיעה וריח זה איזשהו פרסוניפיקציה של השם יתברך, שצריכים להסביר איך זה יכול להיות. דיברה תורה בלשון בני אדם, הקדוש ברוך הוא לא באמת רואה, לא באמת מריח ולא באמת שומע, שהרי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אלא בשביל להסביר את הדבר הזה לנו, מתוך זה אנחנו יכולים להבין בעצם מה זה העניין של חוש הראייה, מה זה העניין של חוש השמיעה, מה זה העניין של חוש הריח. יש איזה בדיחה אפילו, איזה שתיים נפגשו, שמע טוב גידי, שתיים נפגשו, אז בקיצור, תוך כדי הפגישה, הוא אמר לה, את ממש אלוהית. אז היא התלהבה מאוד, אף אחד לא נתן לה כזו מחמאה אף פעם, והיא כבר הרבה שנים מחפשת להתחתן. בקיצור, היא מגיעה הביתה, אמא שלו שואלת, נו, איך היה? תשמעי, הוא אמר לי דברים שאף אחד לא אמר לי אף פעם. אז מה? הוא אמר לי שאני אלוהית. אז האמא התלהבה, התקשרה לה לשטחנית, מה הולך? הוא רוצה עוד פגישה? אז הסתבר שהוא לא רוצה עוד פגישה. אז השטחנית פלה, אומרת לו, תגיד, אתה מה? אמרת לה שהיא אלוהית, לא, איך אתה לא רוצה להיפרש לה? עוד פעם, הוא אומר לה, מה זה אלוהית? כתוב, אין לה גוף ואין לה דמות הגוף. אתה רואה שמדובר על העבודה זרה, אז כביכול התורה צוחקת על העבודה זרה. היא אומרת, אשר לא יראון ולא ישמעון ולא ירחון, זה בסדר, זה כמו שמדובר על הקדוש ברוך הוא. אבל ולא יאכלון, לא מדובר בשום מקום שהקדוש ברוך הוא אוכל, כיוון שזה ייחוס בחינות יותר מדי גשמיות לדבר הזה. אז אם כן, אנחנו רואים שבעצם יש פה כבר חלוקה של חושים שהם יותר גשמיים וחושים שהם יותר רוחניים בדבר הזה. למעשה, יש פה עוד איזה חלוקה, שאם אנחנו חוקים עכשיו את הכוחות הרוחניים, אנחנו יכולים לחלק אותם לבחינה של אותיות שם השם.
יוד קיי וב קיי, היוד יהיה כנגד הראייה, ההיא יהיה כנגד השמיעה, הוו יהיה כנגד הריח, והיא האחרונה יהיה כנגד הדיבור. זה בעצם הארבעה בחינות שכנגד שם הוויה. יש גם כן פעולות גשמיות שהן קשורות לשם הדנות. א', ד', נ' ו-י'. אז כנגד א', יש לנו לעיתה. כך לשון ספר יצירה. זה אכילה. אחר כך כנגד הד' יש לנו מעשה, כנגד הנון יש תשמיש, וכנגד היוד יש הילוך. אז אם כן, יש לנו פה ארבע בחינות גשמיות וארבע בחינות רוחניות, שבעצם אפשר לומר שיש פה איזשהו קשר רוחני בין אחד לשני. ככה כתוב בספר יצירה. ספר יצירה בעצם מחלק את הבחינות האלה לצורה הזו. ואני אמרתי, אם כן, אם זה מחולק ככה, הרי אנחנו, תפקיד שלנו זה לייחד שם הוויה עם שם הדנות. היינו, היוד מתייחדת עם האלף, ההי עם הדלת, הוו עם הנון, והי עם היוד, זה יוצר לנו בחינה של אמן. כן, ככה זה הייחוד של אמן, שמתייחד הוויה והדנות. אז קודם כל, אם כן, אנחנו רואים שהראייה פועלת על הלעיתה. זאת אומרת, הראייה פועלת האכילה, וזה אמת לאמיתה. העיוור קשה לו לסבוע. למשל, ביפן, מאוד עובדים על חוש הראייה באכילה. זה לא כמו שפה בארץ. שם מאוד, האסתטיקה של האוכל היא מאוד מאוד חשובה להם. יכולים ללכת למקום של מכירת ירקות ופירות. הסדר שם זה אי אפשר לתאר את זה. זה לא כמו שפה מוכרים ככה. שם מאוד מאוד מקפידים על הסדר של הזה. למשל, החלונות ראווה של המסעדות, יש להם שיטה לשים על האוכל איזה מין חומר שכאילו שקוף, שהוא בעצם חונת את האוכל, ואתה רואה בדיוק מה שאתה עומד לאכול. אצלנו הם תולים את המזלג ככה באוויר, מגולגל עם איזה מקרונים ככה, ואתה רואה כאילו המקרונים מעלים עדים, ואתה רואה בדיוק איך יומדים להגיש לך את המשקיעים הזה המון. כאילו זה חלק מהזה, חלק מהעניין שהאדם שבע על ידי הרי. לפעמים שאומרים לך יותר מדי אוכל, אתה לא יכול לאכול. למה? אתה נחנק רק מלראות כמה אוכל יש על השולחן. אז הראייה פועלת על הלעיתה. עכשיו, השמיעה פועלת על המעשה, כי המעשה הנכון תלוי בשמיעת האוזן, כי האדם שחז ושלום חרשו משלם דמי כולו. האדם שמחרש מישהו, רואים לו חרשות, הוא צריך לשלם את כולו, כאילו הוא יצא טיפול 10,000, כן, אמרנו. למה? כי זה בעצם, כל ההבנה של האדם תלויה ביכולת השמיעה שלו. אם אין לו יכולת שמיעה, זה יותר גרוע מיכולת ראייה. הריח הוא פועל על התשמיש. לכן, מתבשמים. ומה העניין פה? הריח זה חוש שהנשמה נהנית ממנו. ובעצם, זה מראה על רוחניות. הגמרא מספרת על, מי זה היה שם? רב הונה. רב הונה מצא תומרה דחינון איתה. ככה כתוב שם. זה תמר כזה משובח שיש לו ריח מאוד טוב. הוא שם את זה בכיס. בא הבן שלו, הוא אומר לו, אבא, אני מריח ריח של תומרה דחינון איתה. כאילו, הוא התפלא מאוד, כאילו, זה שם את זה בכיס, הוא אומר, איך אתה מריח? כאילו, זה משמע מכאן שיש בך הרבה טהרה, הרבה קדושה. ואתה רואה שככל שהקדושה יותר גדולה, ככה חוש הריח מתפתח, ולכן הצדיק הכי גדול, שזה יהיה משיח צדקנו, הוא יהיה מורח ודעין, יוכל לדון על פי חוש הריח, כמו שראינו במעשה הינוקה, שהריח שהחכמים לא אמרו קריאת שמה. מאיפה הוא ידע? מהקדושה והטהרה שהייתה בו. והדיבור פועל על ההילוך, לכן באה התורה ואמרת בה, ואמרה לנו, ודיברת בה בשבתך ובתך, ובלכתך בדרך. דיום שאדם הולך, יש עניין שהוא ידבר דברי תורה, ומה אומרת הגמרא? כל ההולך בדרך הוא פוסח עם משנתו ואומר, מה יפה אילן זה? מעלה עליו הכתוב כאילו התחייב בנפשו. אם כן, וזה אומר גם כן
העניין פה של הדיבור, אם כן פועל, סליחה, הדיבור אם כן פועל על ההילוך שאדם הולך בדרך ומדבר דברי תורה, הרי הדרך היא עוברת לו בנעימות ושכינה מלווה אותו. אז אם כן, מאחר ולמדנו על העניין הזה של עצם הלוז, אז בעצם צריכים להבין עכשיו מה הלשון שהתורה כותבת כאשר יעקב מגיע לבית אל ושם הוא חולם את חלום הסולם. כותבת התורה הקדושה, וישכם יעקב בבוקר ויקח את האבן אשר שם מראשותיו וישם אותה מצבה ויצוק שמן על ראשה ויקרא את שם המקום ההוא בית אל ואולם לוז שם העיר לראשונה. צריך להבין בעצם מה התועלת שמגיעה לנו ש... התורה אומרת לנו שהאולם לוז שם העיר הראשונה, שהרי הלוז הזה מרמז על אותו עצם שממנה עתיד להשתכלל האדם מחדש. אז בעצם יעקב הוא לימד אותנו פה שבאמת האדם צריך על ידי הכוחות שלו בעצם לשאוף ולהגיע לבית אל. אבל השורש של האדם בעצם זה בעצם מאותו הלוז הזה שהוא בעצם, עכשיו הלוז הזה הוא בעצם עיסה שמישהו צריך לתת לצורה. כוחות הראייה, השמיעה, הריח והדיבור שנותנים לכל אחד ואחד מאיתנו, הם יכולים להיות מנוצלים כל אחד בצורה אחרת. יכול להיות מנוצל טוב, יכול להיות מנוצל לא טוב. בא הקדוש ברוך הוא ומה עשה? שם מתחת ליעקב את כל ארץ ישראל, קיפל תחתיו את כל ארץ ישראל, כביכול רמז לשמע יעקב. יש שני דרכים בעבודת השם. יש כאלה שצריכים עכשיו לרוץ ולחפש את כל ניצוצות הקדושה בכל מקום שמתפזרו. אתה עכשיו צריך ללכת עד בית לבן, לקחת משם את הבנות שלו, להתחתן איתם, להוציא משם ילדים, להילחם איתו, לברוח משם. החיים שלך עכשיו במאבק של חיפוש ניצוצות הקדושה. מדע לך, יכלת עכשיו לשכב, בכל ארץ ישראל מתקפה תחתיך. אבא שלך יצחק ישב בבית, רבקה הגיעה עד עליו. יכלת גם אתה באותו צורה לשבת בבית והיה מגיע ברור עד אליך. זאת אומרת, זה שתי סוגים של עבודה שהם לכאורה הם שונים אחד מהשני, אבל בכל אחד מהם בעצם יש את אותו עבודה. אם תישאר בבית ומתוך הבית שלך אתה... תייחד את שמו יברך בעולם, אתה תראה את הכל, אתה תראה את הכל, אתה תשמע את הכל, תריח את הכל, הצדיק יושב בבית והוא שולט על כל העולם כולו. כולם באים עד אליו, לתת לו את כל האינפורמציה, הוא יכול לשבת בבית וכולם רבים רק שהוא ירים את הגלימה ויסתכל עליהם. לעומת זה יש כאלה צדיקים שצריכים לרות, להתפזר בעולם, לעזור לאנשים להתחזק, לגייר גרים, לעשות כל העבודה של הרדיפה אחרי הניצוצות. וגם אלה בעבודה שלהם צריכים לדעת שמה שהם מתפזרים בעולם, אל תטעו לחשוב שזה העיקר. זה לא העיקר, לא עושר ולא מרצדס ולא שום דבר, זה העיקר. בסופו של דבר, מה שתכלס צריכים בלכיסים, יפה מאוד. זאת אומרת, רבנו הקדוש אומרת הגמרא בספר כתובות דף קד, קודם מותו זקף את עשר אצבעותיו למעלה ואמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שיגעתי בעשר אצבעותיי בתורה ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה, יהי רצון מלפניך שיהיה שלום במנוחתי. יצא בת קול ואמרה, יבוא שלום ינוח על משכבותם. אומר פה המדרש, הוא היה רק ניצוץ של יעקב אבינו עליו השלום. כדי איתה באריזל, וכן קרא על עצמו, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. והיינו שבעצם צריך ללמוד פה מיעקב אבינו. יעקב אבינו אתה רואה שכל מה אומר, ויפגע במקום, וילן שם. המילה מקום חוזרת על עצמה הרבה מאוד פעמים במשפט הזה. למה כל כך מודגש המקום הזה? המקום הזה הוא מקום מאוד מיוחד. המקום הזה הוא סוג של מקום שאחר כך נבנה שם בית המקדש, ובאותו מקום ממש איפה שהוא שם את האבן היה בעצם קודש הקודשים, ושם היו את הכרובים, ושם היה אהרון, והכרובים האלה היו פורסי כנפיים ולא פרוסי כנפיים, היה חיות בכרובים האלה. והנס הגדול שהמרחק של הכרובים אחד מהשני עם הכנפיים היה 10 אמות, והמרחק בין קיר לקיר היה 20 אמה, אבל היה ביניהם תארון שהיה אמה וחצי. וכאשר בודקים מקיר לקיר, חסר המיקום של הארון, עד שחזל אומרים, המקום הזה היה בלי מקום.
כל כך קדושתו גדולה של המקום הזה, שהוא היה מקום ללא מקום. זאת אומרת, אתה רואה שיעקב אבינו זכה להסתכל במקום, לא סתם מקום, כי המקום זה הקאה ששם הוויה, בשם הוויה כזה. י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק', תקה, י' כפול י' זה 100. A כפול A זה 25, ו' כפול ו' 36, A כפול A עוד פעם 25, סך הכל 186 כמניין מקום. יוצא שיש לך כל דבר שיש בו את אור השם הפנימי שלו, ויש את אור השם המקיף שלו, שהמקום הזה הוא כל כך רוחני וכל כך טהור, של השם הוויה החיצוני מכה בשם ההוויה הפנימי, הרי הוויית המקום נעלמת מאותו מקום, והוא לא תופס בחינת מקום. דבר חשוב שצריך לדעת, וזה גילה לנו בזמנו הרב יורוביץ עליו השלום, התחילנו לקבל ממנו איזה 5-6 שיעורים עד שהוא חלה, והוא אמר דבר מעניין. הוא אמר שהאדם על ידי החושים הוא קולט, אבל יש לאדם גם כן ערוצים רוחניים, כל מיני ערוצים רוחניים שדרכם הוא קולט. הוא אומר, דע לך, בכל פעם שנפתח ערוץ של שפע מהגשמי, זאת אומרת, אם אתה רואה משהו, אתה רואה משהו גשמי, אתה שומע משהו גשמי, תדע לך שכל פעם שנפתח ערוץ של שפע מהגשמי, נפתח לך באותו זמן הערוץ הרוחני. אם אתה מנצל את זה, אתה נהפך להיות אדם רוחני. זאת אומרת, בכל פעם שתזכה לראות איזה מראה מלבב, אל תשכח לפתוח גם את הפתח הרוחני. כי בדרך כלל המראה הרוחני, המראה המלבב, לפעמים הוא עושה הפוך, הוא סוגר לך את המראה, את השפע. אז אתה, איזה יופי, גם אני הייתי רוצה כזה. די, נסגר. אבל אם הוא נפתח לך המראה הרגשמי, ואתה אומר, וואי, מה רבו מעשיך השם, אתה מרגיש את השם באותו מראה, בעצם פתחת גם את השפע הרוחני, וזה אתה יכול להשתלם. ולכן בעיקר הדבר הזה נעשה ככל שאתה יורד למטה ברמות של החוש, עד שאתה מגיע לטעם או למישוש, שם מאוד קשה להרגיש את השם יתברך. ועיקר הניסיון של האדם הוא בשני אלה, שאתה אוכל מתוך שאתה רעב, לא אכלת יום שלם, ואתה רואה מתוך הסטייק מונח לפניך, לעצור רגע ולהרגיש שבתוך הסטייק הזה אני יוצא קדושה, ואני עכשיו רוצה לברר את היוצא קדושה האלה ולהעלות אותם, ושבכוח האכילה הזו יהיה לי כוח ללמוד תורה, והאכילה עצמה בנויה מכל כוונות האריזה, מונח, זק, פד, לחם, שן נאורין, כל הכוונות שיש שם, או, זה כבר דרגה אחרת לגמרי. לקחת את הגשמיות והפכת אותה לגוש של רוחניות. פה אתה בעצם מצליח ליהנות משתי הבחינות, אתה נהנה גם כן מהבחינה הרוחנית, לאחד כזה מצווה לאכול בשר. בדרך כלל הרי אומר, בשר תאכל רק בשבת, ותאכל רק בסעודות מצווה. אבל אחד שמסוגל לאכול עם ההתבוננות הזו, מצווה עליו לאכול בשר. למה? כי בכל אכילת בשר יש הרבה יותר נרצות קדושה מאשר אכילת עשב. אז בזה... יש פה עוד הרבה נושאים שאנחנו נקפוץ עליהם, כבר אין זמן, אבל בכל אופן יש איזה נושא אחד מאוד מעניין שרציתי לדבר עליו, שהאריז"ל מביא את זה בספר הליקוטים, והוא עכשיו לוקח את המלחמה של כדר לעומר והמלאכים. יש שם מלחמה של 4 מלאכים נגד 5 מלאכים, והוא אומר, מה זה המלחמה הזו? הוא אומר, 4 מלאכים הנזכרים שם זה 4 יסודות שהאדם מורכב מהם. להזכירכם, 4 מלאכים ניצחו את 5 מלאכים, ואחר כך בא אברהם אבינו וניצח גם את 4 מלאכים והחזיר את לוט בחזרה. אז הוא אומר, 4 מלאכים האלה זה בעצם אש, רוח, מים, ועפר. זה 4 המלאכים. עכשיו אני חייב להגיד 5 מלאכים, שזה בעצם עניין החושים של האדם. 5 חושים, שזה חוש הראייה, שמיעה, ריח, טעם ומישוש. אוקיי, זה בעצם 5 חושים. עכשיו יש מאבק. ככל שהאדם מזדקן, אז בעצם הולכים וגוברים הגשמיות של 4 יסודות על החושים. החושים מתחילים להיות קיים. הראייה, מדובר על משה שלא נס לחו ולא קעתה עינו, אבל בדרך כלל אדם מזקנה מתחיל לקרות עיניו, מתחיל לשים מכשירי שמיעה, הריח כבר לא אותו דבר, והטעם בטח כבר הוא טועם צנון כמו בצל, אותו דבר, אין לו כבר הבדלים. לאט לאט הטעמים הולכים, כל החושים הולכים ונמוגים,
ואדם בלא החושים הוא כאבן דומם. זאת אומרת, העיקר באדם זה בעצם החושים האלה. עכשיו אומר, כוונת ארבע מלאכים הוא לבטל את החמש חושים. אומר, ארבע יסודות הם ממוזגים באדם. שיש בהם מזג טוב ויש שלום ביניהם, האדם בריא. אבל מתחיל למשל המים להשתלט, האדם מתחיל לדלוף לו נזלת, ומתחיל להיות לו כל מיני בצקות, ואם פחות מדי מים, אז יבש לו בעיניים, והוא צריך לשים טיפות עיניים, ויבש לו באף, ויבש לו בגרון, וכו' וכו'. האש גוברת, אז יש בעיות אחרות, כל אחד נהיה כעסן, וכל אחד עם הבעיות שלו, וצריך תמיד להיות בחינה על יחסר המזג, כן? שיהיה מזג ממוזג כמו שצריך. אז הוא אומר, כוונת ארבע מלאכים הוא לבטל את החמש חושים, ובפרט אם קרב איתו של האדם להיפטר מן העולם הזה, אז כולם יתחברו אל עמק השדים. עמק השדים, עמק השדים, וכל השדים עכשיו חפשים עכשיו לנוק מאותו אחד, שהוא עמק הבכה, גיא הבכה, שם הבוכים, שפני שנפטרים. גברו ארבעה לחמישה ועיקו אותם, ושלא הועיל האדם לא הרפואות ולא התרופות ולא הרופאים הטובים. יש הרופאים עומדים לך ככה, הנה השבוע, שבוע שעבר הייתי בכל השבוע אצל חמתי בבית חולים, הרופאים אמרו זהו, נשאר שעתיים לחיות. אמרתי לא לרופא, אתה לא תקבע. מה אתה הקדוש ברוך הוא? אתה תקבע מי יחיה ומי ימות? כל עוד אדם יש לו נשימה וכל אפשר להתפלא עליו, אנחנו מצווים למה שיותר. הנה, לא שעתיים ולא זה, כבר כמה ימים ברוך השם, לא שמצב מי יודע מה טוב, אבל ברוך השם יותר טוב ממה שהיה. אי אפשר לדעת, באמת המצב נראה קטסטרופה, אבל אדם לא יכול לדעת, תמיד אסור להתייאש מן הרחמים. אבל בכל אופן יש מצב שלא מועיל לאדם לא רפואות ולא תרופות, לא הכסף, הבן שלו נאסיס אז נפגע בתאונת מטוס, אי אפשר להציל, כל הכסף שלו מוכן לשים מיליונים, אי אפשר להציל, אמרנו, לא כסף יעזור פה בדבר הזה. לא יועיל און ביום עברה. שם הכתוב, ויקו את רפאים ואת הזוזים בהם. מה זה ויקו את רפאים? רפאים זה הרופאים. הרופאים, איפה יקו אותם? בהשתרות קרניים. מה זה השתרות קרניים? מלשון עושר וכבוד. כל הרופאים האלה עם הכבוד והעושר, יש מחלות שהם עושים פותח את ידיך. גם הם פתאום נהיים מאמינים בני מאמינים. תתפללו, הם אומרים, תתפללו. זה האפשרות היחידה. אחר כך, ואת הזוזים בהם, כן, לא מילת אותו גבורתו ואימתו. המפיל את הבריאות, זה שכתוב, ואת האמים בשווה קרייתיים, אומר הארי, ולא גדולתו ביותו בן חורין. הוא שהוא בן חורין, כן, אני הנווט, אני אעשה, אני פה, אני שם, כן, אירוע מוחי קטן, וכבר לא עוזר, לא הרופאים, ולא אף אחד, ולא הכסף, ולא הגבורה, ולא שום דבר. ואת החורי בהררם סעיר, אומר הארי, כי לכולם עיקו וירמסו אותם בשער וימות, ועם כל זה לא נחו ולא שקטו, ועוד ידם נטויה לבוא לקטרג עליו. זאת אומרת, אלה המקטרגים, לא מספיק שהם הורגים את האדם, גם אחרי שהם הורגים את האדם, מתחיל הדין שם, יש שם חימות הקבר, כל מיני עניינים, כל מסכת גיהנם, אז הם ממשיכים עכשיו עם הקטרוגים. אותם ארבעה מלאכים הנגדיים, הנזכרים לאל, שהם אף וחמה, משחית וצרה. ומה אומר הכתוב? וישובו ויבואו אל אין משפט יקדש. מה זה אין משפט? זה מקום הקדושה, שם מקום המשפט. שם מתחיל המשפט לנשמה הזו בשמיים, בשעת יציאת, בציאת הנשמה. זה מה שכתוב, ויקו את כל שדה המלכי והאמורי, שהוא הגוף החומרי, והוא הבשר, שהוא חלק סמך מם וסיעתו, הנקרא המלכי. כי הבשר הוא החלק שלהם. כי הכסיל חובק את ידיו ואוכל את בשרו. ובשעת הקבורה עורכים מלחמה אחרת שהוא דין אחר. וזה שכתוב, ויצא מלך סדום. ויערכו איתה מלחמה בעמק הסידים. הנעשה בערות בערות חמר. בערות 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 חמר, הוא אומר, זה כמו הקברות, בתי קברות, חורי אפר, מקום בית הקברות, כי סופו של כל בן אדם, בסופו של דבר, ליפול שם, אף אחד לא יכול להימלט מזה. זה שכתוב, ויפלו שם חמישה מלאכים המתים, כל החושים מתים שם, ביותם בטלים לגמרי. והנשארים, שהם ארבע אבות נזיקים,
שזה הסמך מם וסיעתו, שהם לקחו את הרכוש, שזה הבשר וזה הגוף. הרי האדם פה בעולם הזה רוצה לאכול בשר שמן, לשתות יין ישן נושן. מה נשאר לו כשהוא מת מכל עמלו אשר עמל בעולם הזה? זה כל רכושו, וכל הרכוש הזה, ככל שהוא יותר שמן, ככה לתולעים יותר מה לאכול. וזה שכתוב, ויקחו את כל רכוש דום ועמורה ואת כל אוכלם, וילך, ולקחו הכל. כל מה שאדם מתאמץ, ישמין, דג לזה, עמד לפני המרן, יפה היום, לא יפה היום, הכל הם אוכלים, לא משאירים שום דבר. וזה, ובמיוחד אם האדם רכש את הדברים האלה בגזל ובחמאס, כמו שהיה בסדום ועמורה, אז לא די במה שהם לוקחים את חלקם מהבשר והדם, אלא שגם אחר כך מתחילים להניש את הנפש אשר עליו תאבל, ויקלעוה בתוך כף הקלע. ואחר כך מוסרים אותו ביד השר של גיהנום לעשות בשפטים. וזה שכתוב, ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם וילכו, עד שבא הפליט, זה מלאך הממונה לחלץ העשוקים מיד עושקיהם, והוא אומר, טוב, תשמעו, האדם הזה גם יש לו זכויות, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, אתם לא יכולים רק לעשות לו רע, וכאן בישראל מלא מצוות קרימון. וזה מלאך ההולך לאברהם, אברהם שיושב על פתח של גיהנום, ולא נותן להכניס את בני ישראל שנימולו לגיהנום, הוא מציל אותם מידם. הפליט זה אותו מלאך מליט שבא לאברהם אבינו ורוצה ואומר לו שיציל את בני ישראל מהדין של גיהנום. יהי רצון שנזכה לקדש את החושים שלנו ובעבודה הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו, נזכה לעבודה של הגדולה, נזכה לגאולה שלמה ברבי ימינו, אמן ואמן.